היי חברים, אני טועה עם השיעה, ברוכים באים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום איך להכין עוגה מושלמת. עוגה ככה למי שמאוד מאוד אוהב שוקולד, בסיס שוקולדי עם קרם שוקולד מפנק מלמעלה. העוגה הזו היא מושלמת בעיניי והיא די פשוטה להכנה. אז ככה, שנייה לפני שאנחנו מתחילים, אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם, תלחצו על ההרשמה ועל הפעמון, כך תוכלו לקבל את כל מה שאני מעלה ראשונים. מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים, תכתבו לי בתגובות. בואו נתחיל.